ליהודי רומניה הייתה השפעה חשובה להיסטוריה של ארץ מולדתם. מריאן מרום מביא בפניכם את המורשת היהודית ברומניה. אישים יהודים והשפעתם על רומניה שני חללים ישראלים נוספים של הטבח באולימפיאדת מינכן 1972, אשר נולדו וגדלו ברומניה. על מנת להשלים את הסדרה על טבח הישראלים באולימפיאדת מינכן 1972, שהתמקדה בדמותו של אנדרי שפיצר, עליי לדבר על שני חללים ישראלים נוספים אשר נולדו וגדלו ברומניה. יוסף גוטפרוינד נולד ברומניה הגדולה, בקישינב, בתאריך 1 לנובמבר 1931. מנעוריו היה פעיל בספורט ההיאבקות החופשית. לאחר לימודיו התיכונים התחיל ללמוד רפואה וטרינרית ושאף לעסוק בתחום. אבל בשנת 1948 בגיל 17 יוסף גוטפרוינד עלה לארץ עם משפחתו והתגוררו בירושלים. לפרנסתו עסק במסחר של מוצרים חשמל. יוסף גוטפרוינד היה גם חלק מאגודת ההיאבקות החופשית של הפועל ירושלים. כמהוויין וכשופט בתחרויות היאבקות. הבקיאות שלו בענף הובילה אותו גם לתחום השיפוט הבינלאומי, והוא שימש כשופט באולימפיאדת טוקיו 1964 ובאליפויות העולם בהודו ובבולגריה. הוועדה המארגנת של אולימפיאדה ה-20 במינכן הזמינה אותו לשמש כשופט במשחקים האולימפיים במינכן 1972. ב-5 לספטמבר 1972 ישן יוסף גוטפרוינד במשכן הישראלי בכפר האולימפי. בסביבות השעה ארבע וחצי לפנות בוקר הוא שמע רעש מחוץ לדלת וקם לבדוק, מתוך מחשבה שאולי מדובר במאמן ההיאבקות משה ויינברג. שברשותו המפתח השני לדלת. הוא ראה את הדלת מתחילה להיפתח, וראה בחטף רעולי פנים עם רובים בצד השני. גוטפרוינד זרק את גופו המסיבי של כמעט שני מטר גובה ומשקל 130 קילו על הדלת, וצרח אזהרה לחבריו הישראלים. הכוח שהפעיל גוטפרוינד בצד אחד של הדלת, והמחבלים בצד השני הספיק כדי להוציא את הצירים והמשקופים ממקומם. השניות היקרות אפשרו לשותפו לחדר מאמן הרמת המשקולות טוביה סוקולובסקי לנפץ חלון ולברוח. הסוף אמר ידוע כבר, יוסף גוטפרוינד בן ה-31 נלקח כבן ערובה יחד עם עוד ישראלים. ונרצח יחד איתם במסוקים בזמן ניסיון החילוץ הכושל של משטרת מינכן. יוסף גוטפרוינד הובא למנוחות בהר המנוחות בירושלים והשאיר אחריו אישה ושתי בנות. קהת שור נולד בתאריך 1 לפברואר 1919 בשטייטל פודווילואי במחוזיאש רומניה. קהת נולד למשפחה יהודית עם האם אלקה ואבא מיכאל. קהה צ'ור שרד את השואה במקום מסתור, בערי הקרפטים ברומניה. קהה צ'ור החל לעסוק בכלייה כבר בגיל צעיר, הפך למומחה והיה לאלוף רומניה מספר פעמים לאחר מלחמת העולם השנייה. הוא אף אימן את נבחרת רומניה לכלייה למספר אולימפיאדות וזכה למוניטין בתחום. ב-1946 קהת שור התחתן עם שרה, וב-1949 נולדה לזוג הבת מיכל. במשך שנים ניסתה משפחת שור לעלות לישראל, אך הדבר לא עלה בידה. רק בשנת 1963 אישר המשטר הרומני את הגירתם. בספטמבר 1963 השתקע קהת שור בשכונה נווה שרת. בתל אביב, ביחד עם אשתו, שרה ובתם מיכל. קעד שור, שהיה כלאי ידוע, קיבל מיד תפקיד של מאמן כליה בישראל. זמן קצר לאחר מכן מונה שור למאמן הנבחרת הלאומית, והפך את הענף של הכלייה לאחד המובילים בספורט הישראלי. הוא היה אדם בעל סמכות עליונה בנושא, סיפר שמואל. ללקין שהיה מנכ"ל ההתאחדות לספורט. ענף הכלייה תמיד היה פופולרי בקרב צעירים שהשתחררו מהצבא, אבל לקיאת שור היה ניסיון רב כקלעי, והוא פיתח מאוד את הענף. עם משרת מאמן הנבחרת הישראלית יצא למשחקים האולימפיים במקסיקו בשנת 1968. גם באולימפיאדת מינכן 1972 קהת שור שימש מאמן של שני קלהים שהתקבלו למשחקים, הנרי הרשקוביץ וזליג שטורך, אשר הצליחו להימלט מהאירוע הטרוריסטי. לפני אולימפיאדת מינכן יצא קהת שור עם שני הנציגים הישראלים, הרשקוביץ ושטורך, למחנה אימונים ברומניה. בחמישי לספטמבר 1972 פרצו טרוריסטים ערבים, חברי ארגון ספטמבר השחור, לחדרו בכפר האולימפי. רצחו את משה ויינברג ויוסף רומנו ולקחו תשעה חברי משלחת ישראל ושור בתוכם כבני ערובה. כעד שור צולם פעם אחת בלבד בזמן שהיה חטוף. לבוש חולצה הצהובה כשידיו כפותות מלפנים עומד מאחורי אנדרי שפיצר. כהד שור בן חמישים ושלוש במותו השאיר אחריו אישה ובת. גופתו הגיעה בטיסה לישראל והוא נטמן לצד עמיצור שפירא, אנדרי שפיצר, אליעזר חלפין ומרק סלבין בבית העלמין בקריית שאול בתל אביב. יחי זכרם ברוך.